ты мне не даешь монтировать. Ну, ты же не даешь монтировать, просто начинаешь спорить, пока что не слово. Нет, просто дело не в этом. Дело не в этом. Дело в том, что я должна монтировать свой вариант, ты должен монтировать свой вариант. Нет, все. Мы должны все же делать нет. это вместе. Я считаю, что нет. Я не могу делать то вместе, поэтому другого варианта нет, поэтому надо делать по отдельности. Кажется, некоторые что... вещи я смотрю и вообще не кажутся бессмысленными. אני בן 27, אשתי בת 22, והילדה שלנו כמעט בת שנה. בעוד שבועיים אני חייב להגיש את הסרט הזה, שהוא פרויקט גמר שלי ושל אשתי. כל שבוע אני משנה את מה שאני כותב. הפעם אני אומר לעצמי שזה סופי. צריך לקחת את חיי ולסדר אותם בסרט. לחיות את החיים, לצלם אותם, לתקן אותם בעריכה. מתי החיים? מעניינים מספיק. כשהכל בסדר זה לא מספק את הסרט. אני חייב להבין מה קורה איתי. אחרי הילדה, החיים שלי. מחוץ לבית לא השתנו כלל, אך לאשתי כל החיים הפכו לבית. אני המשכתי להבטח את המתנחלים במזרח ירושלים. התחלתי לעבוד יותר, גם כי הייתי זקוק ליותר כסף, וגם כי בעבודה תמיד יש שקט יחסי לעומת הבית. היא כל הזמן שואלת אותי, האם אני אוהב אותה. אני לא יכול להחליט אם אני יודע את זה או מרגיש את זה. מקום עבודה שלי לא משתלף עם החיים שלי. אני עובד אצל ימין הקיצוני ולומד אצל המתחרים שלו. במקום לישון בבית אני עובד בלילות. במקום להעביר סופי שבוע וחגים עם המשפחה, אני נמצא עם משפחות יהודיות, בין הפלסטינאים, כי משלמים ל-150%. בצלאל כמעט לאף סטודנט אין ילדים. הם לא צריכים אותם בינתיים. גם אני לא ציפיתי שהפוך לאף בשנה האחרונה של הלימודים. חלק מהחברים שלנו מקנאים בנו, אבל הרוב מרחמים. הם חושבים שאין לנו מספיק תמיכה כדי לגדל ילדים. אין עבודה טובה, אין משפחה עמידה, או לפחות כזאת שנמצאת פה בארץ. אפילו לא סיימנו ללמוד. ובכל זאת אנחנו מאושרים. לפחות אני. בעבודה הזאת חייבים להיות חזקים, גם עם הסביבה וגם בינינו. אומרים לנו לא להסתחבק עם הערבים, להיות קשוחים איתם, ואני כבר לא מצליח. בהתחלה ערכנו את הסרט הזה ביחד, היא ערכה ואני תיקנתי, עד שהחיים שלנו הפכו לסרט משעמם. נפרדנו מהעשייה בזוגיות.
אי אפשר לערוך בארבע ידיים, כשלכל אחד יש מנגינה אחרת בראש. הרצונות שלה גוברים על שלי. אין לי זכות לאסור עליה לרצות. היא פשוט רוצה מהחיים יותר ממני. אני כל הזמן מבולבל, שואל את עצמי, כמה זמן החיים שלי ימשיכו לזרום בלי שאני אעצור אותם. אני תמיד מקבל את כל מה שקורה איתי, כמובן מאליו, כאילו אף פעם לא הייתה דרך אחרת חוץ מלהסכים. חופשת חורף, אשתי והבת שלי טסו למוסקבה. היא התעייפה ממני. אני חשבתי שהפרידה הזאת תהיה טובה לסרט. אני נשארתי לבד, בבית ריק ועם הרבה שעות עבודה. כבר ארבע שנים בעבודה הזמנית הזאת. הבודקי הזה הפך לסטודיו שלי. אני קורא, כותב ומצלם. וכל השאר זה שולי. סיור בכם. בעיר הקדושה הזאת מתנהלת מלחמה לא שלי. אני יודע שאני חלק פעיל בה, ובכל זאת לא לוקח צד. הכל התחיל פה הרבה לפניי. אני לא רוצה להחליט מי צודק כאן. מי החזק בזוגיות שלנו? היא תמיד אומרת שצדקתי, שהיה צריך לעשות כפי שאני אמרתי, ושוב מקשיבה רק לעצמה. אני שותק בחיים. אנחנו כל הזמן אומרים שצריך לעשות משהו, ולא עושים כלום. זה נוגע גם בחיי היום-יום וגם באהבה. אני כבר יודע מה היא תגיד. אני יכול לדבר איתה בתוכי. זה כבר לא ביחד, זה אחד בתוך השני. אני תמיד מסכים לכל מה שהיא מציעה, מפני שמאמין לה יותר מלעצמי. היא יותר בטוחה בעצמה, למרות שזה נראה הפוך. אני מודע לכך שאני כלי בידיים של מישהו, ולמרות הכל מנסה להתייחס לזה כאל מקום עבודה רגיל. משתדל לא להרגיש כלום. בשביל זה יש בית, אישה וילדה. יש לי תחושה שאני לא שם לב למה שקורה מתחת לאף שלי. אין לי כוח להבין אותה יותר. אני אוהב לא להבין את האישה. הבנתי שאני לא צריך לדעת הכל. אני לא אומר לה יותר מה לעשות. היא חופשייה בחלק שלה של הסרט.
Мне надо забыть о своих желаниях, чтобы вписаться в чужой пейзаж. Тут я уже не управляю ситуацией. Мне приходится сидеть в Москве в томительном ожидании загранпаспорта и думать, что все хорошо. Уже прошел месяц, как мы здесь. Неделю назад мы должны были вернуться домой. Гене еще была совсем маленькая. Мы поехали в Сочи отдыхать. Вот она идет, а было ей годика 4. Да. Мы идем втроем по аллее сбоку. Аллее нужно было взять. Она такая собственная. Она куда? Она тебя перещеголяла. Ты сейчас стала взрослая. Она в 4 года была уже взрослая. Она никогда старалась никогда не ходить вместе с нами. Она всегда ходила отдельно. Так хочется почувствовать себя частью семьи, но несмотря на то, что я рядом со всеми, я чувствую себя крайне одиноко. Моя сестра старше моей дочери на 10 лет, я старше сестры на 12. Я ее очень люблю, но совершенно не знаю. Я не могу уже жить с ней одной жизнью. У каждой свое детство. Мне нравится чувствовать себя чужой в родном городе. Я жду от мамы, что она станет бабушкой, но у нее не получается. И это неудивительно. Как она может стать бабушкой, если ее другу всего 30 лет? От чужого дома я устала и замерзла. Снег и печаль проникли в меня. Мороз окутал мою камеру, и она начала снимать исключительно голубым, грустным цветом. Мне так не хватает мужа. Почему я не послушала его перед поездкой в Москву? Мне так тяжело здесь, я устаю сильнее, чем уставала дома. Я думала, что смогу отдохнуть и отоспаться. А все получается совсем не так, как я ожидала. Я все время сижу дома с дочкой и сестрой. Мама и ее друг приезжают вечером, уставшие после работы. Мы проводим вместе всего пару часов в день. Мне все время нужно менять декорации. Мне кажется, что я всю жизнь так и буду стремиться к этому. Когда у меня спрашивают, почему я уехала в Израиль, я могу ответить только на иврите. Бешвиль хавая. Хавая – слово, которое не существует в русском языке. Я с самого начала думала, что из этого ничего не выйдет. Я хотела взять год перерыв.
Но теперь нет пути обратно. Мне всего 22, а я уже мама. Я только начала жить, а уже произвела на свет новую жизнь. Чувствую себя застрявшей в пространстве своей жизни. Как можно творить, когда занимаешься только уборкой? Чтобы продолжить жить, мне нужны перемены. Мне надоел Иерусалим. Почему я не хочу говорить о своем отношении к мужу? Мне не нужен фильм, чтобы сказать ему все. Мне не нужно создавать, чтобы признаваться в чем-то себе или другим. Я не нуждаюсь в искусстве, как в лекарстве. Моя муза более не существует метафизического свойства. Моя муза теперь рядом со мной. Может, поэтому мне так тяжело называть ее своей дочерью. У меня до сих пор не получается почувствовать себя мамой. Иногда мне кажется, что моя дочь – это моя сестра. Послезавтра мы должны подать наш дипломный фильм. А у меня такое чувство, что я его давно закончила, а его не существует.